טוב, אנחנו בסייעתא דשמיא, אחרי שדיברנו בשבועות האחרונים על דיני יום טוב ודיני חג השבועות, אנחנו כבר מאחרי העניין של החגים. אז נדבר קצת בדיני ברכות. ברכות זה דבר גדול מאוד, שאדם מברך על כל מה שהוא אוכל ויודע את הדינים של ההלכה של הברכה. לא סתם לברך, מה ברכתו כך ומה ברכתו כך, מתי כן לברך ומתי לא לברך, וכן על זה הדרך. אז זה דבר חשוב מאוד. והגמרא במסכת ברכות אומרת, יש שני פסוקים שסותרים זה את זה. מצד אחד כתוב, לשם הארץ ומלואה. זאת אומרת שהארץ שייכת לקדוש ברוך הוא. מצד שני כתוב, והארץ נתן לבני אדם. משמע שהארץ שייכת לבני אדם. איך זה יכול להיות? למי שייכת הארץ? לבני האדם או לשם? אומרת הגמרא, זה לא קשה. כאן לפני ברכה, כאן לאחרי ברכה. לפני ברכה, לשם הארץ ומלואה. לפני שאתה מברך, הכל שייך לשם יתברך. אחרי ברכה, והארץ נתן לבני אדם. זאת אומרת, שלפני ברכה זה לא שלך. ומי שאוכל, אומרת הגמרא, בלי ברכה, נקרא גזלן. נקרא מועל בקודשי שמיים. לכן, אדם צריך להיזהר מאוד. הגמרא אומרת שמי שאוכל בלי ברכה, הוא נקרא חבר של ירבעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל. שנאמר, הגמרא אומרת, גוזל אביו ואימו, ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. מה זה גוזל אביו ואימו? רש"י אומר, גוזל אביו ואימו לקדוש ברוך הוא ולכנסת ישראל, אומר אין פשע, מה עשיתי? חבר הוא לאיש משחית, חבר לירבעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל. למה? כי ירבעם, מה? בוודאי. גם ברכה האחרונה זה חיוב בדיוק כמו ברכה הראשונה. אדם צריך לדעת שצריך לברך גם ברכה האחרונה. יש ברכה האחרונה שברכה שלה היא האחרונה, היא ברכת ברכת נפשות. ודברים שברכה שלהם האחרונה היא ברכת מעין שלוש. ודברים שברכה האחרונה שלהם היא ברכת המזון. אז צריך לדעת כל דבר לאיזה קטגוריה הוא משתייך. ולדעת כמה השיעור שאכלתי. ולדעת השיעור שאכלתי הוא גם יש לו שיעור של זמן שאכלתי. אם לא נדע את כל זה, אז אנחנו בבעיה. ברכה ראשונה זה נקרא שאילת רשות, כמו שאמרת. ברכה האחרונה זה הודעה על מה שקיבלת. זה לא נקרא גזלן, אבל עדיין, ודאי שיש בזה איסור לאכול בלי ברכה האחרונה. זה גם איסור. זה לא נקרא גזלן, אבל זה חסר בהודעה שלו לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לו לאכול. נכון? כל פנים, אז יש לנו ברכות ראשונות וברכות אחרונות. הברכות הראשונות חלקות לקטגוריות. קודם כל דברים שגדלים באדמה, שזה אומר ירקות ופירות. כל דבר שיש לו גדר של ירק, ברכתו היא בורא פרי האדמה. כל דבר שההגדרה שלו עץ, הוא גדל על אילן, מברכים על הבורא פרי העץ. אבל זה לא מוחלט. יש דברים שגדלים על העץ ומברכים עליהם אדמה. מה למשל? בואו ניקח את הבננה, היא גדלה על עץ. בואו ניקח את הפפאיה, היא גדלה על שיח שנראה ממש כמו עץ. הפפאיה הוא על עץ ממש. בואו ניקח את האננס. יש אנשים שטועים, מברכים על אננס בורא פרי העץ, זה ממש טעות. אף על פי שזה נראה כמו עץ. חצילים. חצילים. למה? מי החלטת שזה שיח? מה ההגדרה? ראית מה? הייתי במאוריצ'וס, ראיתי סטגות שלמות. נו, זה שראית מה זה עושה. מה? מי? בננה. למה הם מברכים עליה אדמה? חציל גדל גם על העץ. על העץ, ממש זה נראה כמו העץ ויש עליו חצילים.
החציל הוא שוכר על האדמה, מהמשקל שלו הוא כבד. לא, לא, זה לא הגדרה. גם הוא משכב על האדמה, זה לא מה שיהפוך אותו להיות ברכת בורא פרי האדמה. הגמרא אומרת שכל אילן שגזעו מחליף, הוא אין לו גדר של העץ, יש לו גדר של שיח. מה זה גזעו מחליף? אם תשים לה בננה, לא נשאר הגזע, הוא מת וגודל במקומו אחד חדש. ככה גם בפפאיה, כך גם באננס, כך גם בסיפי, לא רק כולם ככה. זה ההגדרה שלהם. לכן ברכתם בורא פרי האדמה. ומי שמתבלבל, אין מה להתבלבל, אבל מי שמתבלבל, מה? תמר. תמר זה עץ לכל דבר, מה? תמר משבעת המינים? מועץ לכל דבר. צומח אי שם, באזור ים המלח, אי שם מלא... גם פה הוא צומח, אבל לא בכמויות כאלה. כן. אז מי שלא מבולבל ולא זוכר, אמרתי פעם, יש סימן מאוד יפה שאפשר לזכור, ככה אני עשיתי את זה, אמרתי אני אעשה את זה לרווחת האנשים, ככה בורא פרי האדמה, איך כותבים בראשי תיבות? ב' בורא, פי, פרי, א' אדמה, ב' בננה, פי, פפאיה, פי, פסטיפלורה, א' אננס. כל הארבע האלה, אף על פי שהם נראים כמו עץ, הולכים עליהם ברכת בורא פרי האדמה. לכן צריכים לשים לב, על כל דבר מה שאני מברך, מה הקטגוריה שלנו שייך? ברכת אדמה, אדמה, עץ, עץ. דבר שגדל על עץ, כמו תפוחים, כמו אגסים, כמו מישמיש, כמו אפרסקים, כמו רימונים, כל אלה, ברכתם, בורא פרי העץ. תותים, מברכים עליהם בורא פרי האדמה. אבל יש תות פטל, שהוא גדל על עץ. אמנם אותו בעיה לאכול, הוא מלא תולעים ומלא... מלא כל מיני בר חשים למיניהם, ומי שאוכל אותו זה בעיה. אבל איך? כן, זה כבר בעיה אחרת, הוא גם נהיה בשרי אחר כך. אז לכן, יש דברים שהם בעייתיים מצד עצמם. אבל באמת הוא עץ. כן, אם היה אפשר לאכול אותו, בוודאי ברכתו בורא פרי העץ. יש עוד דבר, שאף על פי שהוא גדל על העץ, ברכתו, תהיה שהכל נהיה בדברו. מי זה? אז יש לנו כמה דברים. יש לנו את ה... יש לנו את ה... מה זה ברח לי מהראש? הפיניונס, מה שנקרא צנוברים. רגע, אל תקפצו, שנייה. צנוברים מצד הדין היו צריכים לברך עליהם ברכת שהכל נהיה בדברו, מכיוון שזה פירות של עץ שהוא שרק. אבל רבנו הארי אומר, וכך פסק הרב להלכה כמו הארי, מכיוון שהפיניונוס, פיניונס הזה, שזה הצנוברים, הוא... נקרא פרי חשוב, מברכים עליו ברכת בורא פרי האדמה. לא עץ, אבל אדמה מברכים עליו. אבל שאר פירות שהם של אילן סרק, אם אוכלים אותם, הם שהכל נהיה בדברו. לכן צריך לשים לב, כל דבר הוא מתחלק לקטגוריות וקטגוריות של קטגוריות. למשל, בואו ניקח היום את מה שנקרא קורה. קורה, בלשון הגמרא, זה נקרא פלמיטו. מרן שולחן ערוך אומר פלמיטו. מה זה פלמיטו? לבבות דקלים. מה מברכים על לבבות דקלים? שהכל נהיה בדברו. למה? זה בדקל, זה בעץ. הגמרא אומרת, יש הגדרות, הרבה הגדרות מהלכות ברכות. כל דבר שאין עליו דעת נוטע, אין דעת נוטע עליו, אין לו ערך. אף אחד לא נוטע עץ תמר כדי לעשות לבבות דקלים. למה? זה מחליש את העץ. רש"י אומר, זה מחליש את העץ. כל פעם שאתה מוציא את הלבבות דקלים, זה מחליש את העץ, הוא יכול אפילו להרוג אותו. לכן האדם לא נוטע את העץ בשביל זה, הוא נוטע את זה בשביל תמרים. לכן זה גם חתיכת העץ, זה לא הפרי של העץ. לכן זה ירד לדרגה עד שהכל נהיה בדברו. זה נקרא פלמיטו, שזה הלבבות דקלים. אבל היום בימינו, שמגדלים שדות שלמים בשביל ליצור כן מציאות של לבבות דקלים, השתנתה המציאות, ממילא מברכים עליהם היום בורא פרי האדמה. אותו דבר, יש הרבה דברים שהשתנו. למשל, פעם שהיינו ילדים, היו מברכים על גרעינים לבנים, גרעיני דלעת, שהכל נהיה בדברו. היו מברכים פעם על גרעיני אבטיח, שהכל נהיה בדברו. ועכשיו מברכים עליהם בורא פרי האדמה. קשיו, היו מברכים על בורא פרי האדמה ובורא פרי העץ. מה זה השתנה? מה, משתנים ההלכות? בוודאי. למה? כי השתנתה המציאות. פעם היו שותלים את האבטיח בשביל האבטיח,
ובבטיח היה גרעינים. אף אחד לא שתל את הבטיח בשביל הגרעינים, זה לא היה דעת נוטע. לכן היו שולטלים את הבטיח בשביל הבטיח. הגרעינים זה משהו נספח. הגרעינים היו אדמה. אמא שלי עליה השלום, אתה לוקח את הגרעינים, כמו הרבה מבוגרים פעם, שמים אותו בתוך רשת כזאת עגולה, שמים אותו בשמש, מייבשים אותו, קולים אותו, והיו אוכלים שהכל נהיה בדברו. היום האבטיחים הם בלי גרעינים. היום יש אבטיחים מיוחדים, מגדלים אותם רק בשביל הגרעינים, את האבטיח נותנים לסוסים לאכול. זה הייצוא של גרעיני האבטיח. אז היום הוא נוטע את זה בשביל הגרעינים. זה נהיה בורא פרי האדמה. אותו דבר בדלעת. יש נטיעה מיוחדת, נוטעים דלעות בשביל לקחת את הגרעינים שלהם. לכן שזה דעת נוטע, זה נהיה בורא פרי האדמה. קשיו. הקשיו, מי שלא יודע, מי שלא ראה אותו אף פעם, זה יש פרי, והקשיו זה רק בסך הכל ניצן שיושב על הפרי. פעם נטעו את העץ בשביל הפרי, והקשיו היה נטפל. זה היה בורא פרי האדמה, הקשיו, והפרי היה בורא פרי העץ. היום, הפרי של הקשיו ירד דרגה, אף אחד לא מתייחס אליו. מתייחסים לקשיו יותר מאשר לפרי, הוא יותר יקר ממנו. נוטלים את זה בשביל הקשיו, אז הקשיו נהיה בורא פרי העץ. זה יש דברים שהמציאות שלהם השתנה. זה תלוי, הכל במציאות. כן, חכם סיום. שהכל. היום זה אדמה. אי אפשר, כי זה לא פרי. אתה לא יכול לקרוא לו בורא פרי העץ, זה לא פרי של העץ, הפרי זה התמר. הוא לא פרי. הוא בדרגה אחד יכול להיות דרגה רק הכי מקסימום שיכול להגיע, זה לבורא פרי האדמה, לא יכול להיות יותר מזה. אמרנו, כי זה לא פרי העץ, זה לא הפרי של העץ, הפרי של העץ, זה התמר. זה משהו נספח שזה גזע ואוכלים אותו, בסך הכל גזע. והוא הופך להיות גזע בהמשך הזמן. לכן המקסימום שלו יכול להיות אדמה. לכן צריכים לזכור, רבותיי, שכל דבר צריכים לראות באמת מה המציאות שלו. ולדעת, אם אנחנו לא נלמד ללכות ברכות, אנחנו בבעיה. למה? אם אדם יטעה ויברך על העץ, אדמה, בדיעבד יצא. בדיעבד יצא. אבל אם אדם יברך על אדמה, עץ, זה ברכה לבטלה. הוא גם ברך בכלל בטלה וגם אכל בלי ברכה. וזה בעיה, חבל. וגם מי שברך על העץ, אדמה, הוא יצא ידי חובה, אבל זה בדיעבד. הגמרא אומרת, צריך להיזהר בברכות, שנאמר, מה כתוב בפסוק? ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו. אומרת, אמרה, מה זה יום יום יעמוס לנו? כל יום ויום תן לו מעין ברכותיו. זאת אומרת, הדבר צריך להיות ברכה מדויקת, לא לטעות, אה? מעדיף לא לאכול, לא גונבים. אם אתה לא יודע מה לברך, אז צריך להתקשר ולשאול. הבנת? אם לא יודע מה לברך. אבל אם אדם תקוע באמצע שום מקום, וזה מה שיש לו לאכול, אז במקסימום הוא לא יודע יצא אדמה, יברך אדמה. כי זה בטוח יצא. המגן אברהם כותב, יוטו המשנה ברורה, יש אנשים אומרים, שהכל פותר הכל. אסור לעשות דבר כזה. אח שלי שהכל ודרוב הכל. מה זה הקשקוש הזה? זה לא נכון. צריך הברכה להיות ברכה מבוררת. ברכת שהכל היא ברכה הכי נמוכה בעולם. הגמרא קוראת לה ברכה נמוכה. למה? כמה שהברכה יותר כוללנית, יותר נמוכה. שהכל, כשזה יותר פרטני, זה נהיה הרבה יותר חשוב. אני כבר מזכיר את השם שלו, בורא פרי העץ. וואה, זכרתי את העץ. בורא פרי האדמה זה יותר כוללני. שזה ברכת העץ יותר חשובה מברכת בורא פרי האדמה. החשיבות שלה גדולה יותר. כן? טוב, זה לגבי העניין הזה. אז לכן כל אחד צריך לשים לב באמת, לפני הברכה על מה הוא מברך, להסתכל מה אני מחזיק ביד, לדעת מה אני הולך לברך, ואז אני מברך בכוונה, מילה במילה. ברוך אתה השם, חלקים את הברכה לשלוש, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. ולא ברוך אתה, ברוך אתה חלם, אני לא יודע על מה הוא חלם, זה פשוט נורא והיום. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. לכן על זה הדרך. לכן, אדם צריך לדעת מה מונח לפניו. ולדעת בדיוק מה יהיה ברכה. לא לברך ואחרי זה לחשוב, רגע, ברוך אתה השם, מה זה? עכשיו הוא מתחיל לעשות חקירות במוח שלו. מה אתה מתחיל לברך לפני שתדע על מה אתה מברך? לא חכם, תבדוק מה אתה מחזיק ביד שלך, לפי זה תדע מה אתה מברך. מה יהיה הדין אם אדם יש לו באמת תערובת של פירות? יש לו סלט פירות, גם פירות שהם פרי העץ, כגון תפוחים, אגסים, משמישים, אם אני מזכיר משמישים וכולי, רבותיי, לבדוק בקיץ, יכול להיות תולעים בדברים הללו, ובפרט מי שיש לו עצים בחצר, צריך לדעת שזה בעיות גדולות, יש מלא תולעים, אנשים לא מבינים,
ובחצר יש גם בעיות של מעשרות. ושאומרים, מה, כולם יודעים הלכה אחת, מתחת העץ מותר. זהו, למדו מילה. מה מותר מתחת לעץ? מותר, אתה אוכל, מותר, זה מתחת לעץ, זה לא בא הביתה. זה ממש לא נכון. מה שמותר מתחת לעץ זה קודם כל בתנאי שאתה אוכל אחד אחד. שמת שתיים ביד, זה נקרא גורן, התחייב במעשר. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, מה שמותר מתחת לעץ זה דווקא פרי שנאכל בבת אחת. הוא קטן, הוא יכול להיכנס לפה כמו קמקבת, מה שנקרא תפוז סיני. תפוז גדול, או דברים גדולים כמו מישמיש אפרסק, אתה יכול לבלוע בבת אחת? לא יכול. ומי שבולע זה עוג. מה, אתה בן אדם נורמלי? לכן אלה, אי אפשר לאכול אותם מתחת לעץ. אלה התחייבו במעשר כבר. לכן, אם אדם אפילו, ההלכה אומרת, אם אדם רוצה לאכול מתחת לעץ תפוז, צריך לקלף אותו מתחת, מחובר לעץ, פלח אחד, אפשר לאכול בביץ אחד? אוקיי, אתה יכול לאכול פלח, פלח, זה אתה יכול. אז לא, זה דברים בעייתיים. אנשים אומרים מילים ואומרים הלכות, שהם זרקו מילה אחת, ואת כל המכלול שמסביב הוא לא יודע. זה ממש לא נכון. אני פה בבית כנסת הזה, הבית כנסת הזה פה, זה, אני בזמנו, דרך כלל לפני 25 שנה, זה היה אחר לגמרי נראה. היה להם חצר כזאת, והיה שם עץ מישמישים גבוה כגובה הארזים גבוה. איזה עץ, והם היו בחוץ אחרי מנחה, יוצאים החוצה, כולם כותבים מישמישים ואוכלים. עזוב את הבעיה של המעשר, שזה נורא והיום. שתדעו לכם, מי שאוכל דבר שאינו מאוסר, זה נקרא תבל. הגמרא במסכת יומא אומרת שהקטגוריה של תבל זה למעלה מיסור אכילת חזיר. אם יש לי להאכיל בן אדם ביום כיפור שתי איסורים, הוא כחזו בולמוס מחמת הצום, הוא ראה שחור בעיניים, שזה סכנה, יש לי שתי דברים לתת לו, או חזיר או דבר לא מאוסר. אומרת הגמרא, תן לו חזיר ולא דבר שלא מאוסר. למה? חזיר הרבה פחות מדבר שלא מאוסר. רק שתבינו, אנשים מכניסים הביתה לעצר לימונים, עושים סלט, תגידי, מה אתה עושה? זה לא מאוסר. איך אתה אוכל דבר כזה? זה תבל. זה נורא והיום. אז איך לדעת? אני אומר, אם לא נלמד הנחות, נשאר כל החיים שלנו בורים ועמי ארצות, לא נדע מה מותר או מה אסור. כמה שתרצה לעשות טוב, אתה לא יכול לעשות, כי אתה לא יודע מה הדין, אז אתה לא מבין שאתה עושה איסור. לעשר עץ? לא, עץ שלם. אי אפשר לעשר עץ, אפשר לעשר רק מה שאתה כתבת. לא, רק את מה שאני כתבתי, ומה שאתה שעל העץ זה על העץ. כל פעם שאתה כותב צריך לעשות מעשרות. תעשר אותם בלבד, בבית. מה זה לימון אחד? עוד פעם, צריך להכניס אותם הביתה. צריך לקחת, אז אם אני עכשיו אכנס, אנחנו ב-20 ל-10, אז בלי נדר, אם אתם רוצים, שבוע הבא אני יכול להתמקד על הנושא הזה, זה לא זמן לעכשיו, להסביר בדיוק מה זה מעשר ראשון, מעשר שני, מעשר עני, שמתחלק לשנים, א', ב', ד', ה', ג', ו', שנים של מעשר שני, שנים של מעשר עני, שנת שמיטה, שבכלל לא צריך לעשות מעשרות, אם זה פירות של יבול שישי-שביעית, לכן על זה הדרך, זה נושא שלם בפני עצמו שצריך לדבר עליו. אז זה בלי נדר, אם אתם רוצים, שבוע הבא אני מוכן להקדיש לו זמן. אבל בגדול צריך לדעת, אני ראיתי אותם פה אוכלים. אמרתי, למה אתם אוכלים? זה מישמיש. אולי יש בזה תולעים? אין תולעים. איזה תולעים בראש שלך? תולעים טוב. עכשיו, כולם יושבים על ספסלים וכולם נועסים. לקחתי מישמיש אחד, פתחתי אותו, זרקתי את הגוגו, החזקתי את המישמיש, החצי מישמיש באצבעות ככה ולחצתי. נתתי לחיצה, עלו שם 30 חסידים והתפללו 18. אתם יודעים כמה תולעים? עומדים ועושים ככה. כולם עושים, בטח זה רק זה. אמרתי להם, אם זה אחד, כל העץ. הוצאתי עוד אחד ועוד אחד. כל מה שהם אכלו, מלא תולעים. מה אתם אוכלים? ככה אוכלים מישמיש? עץ לא מרוסס, לא מטופל, אתה רציני. רבותיי, תדעו לכם, זה בעיות. לאכול שקצים ורומסים, זה כל אחד 4 לאווים, 5 לאווים, זה הרבה יותר מחזיר. חזיר זה לאו אחד. זה דברים נוראים. אנשים זלזלים, זה לא בגרוע הלב, חלילה. מחוסר ידיעה ומסמוך על סמוך. למה? למה? בואו נתחיל לשים לב למה אנחנו מכניסים לפה שלנו. ונטמתם בם וניטמתם בם. אווירה מטמטמת ליבו של אדם. אחר כך הוא יתפלל למה הוא לא מבין דברים. אחר כך הוא יתפלל למה הוא לא חשק ללמוד תורה, למה הוא לא חשק להתפלל. בטח. נטמתם, נאטמתם, זה אותם אותך.